הבנתי. אוקיי. טוב לשם, הם עולים עכשיו, אני איזה, הכי חוצים. יאללה, תודה גם לך. כן, לא, ברור, ברור, אין בעיה. טוב, יאללה, אחי. כן, כן, הכל בסדר, כן. יאללה, ביי, תודה. Come on.
קורא בני גם כן. Thank you.
מאוד שינה את המשחק.
שם על הדפה. אם הוא לא היה מחליף את הגול עצמי, הוא אחריו כבר נדול. ברור. זה שאלו של הקנאר. Oh, shit!
אתה אוהב אותם, אבל לא היום. כל העונה כן. כן, לא, באמת יפה. עשו שיחור טוב. אני רק מדביק את החבר'ה שלך. מי אתה רביעי? לא, 3-8, מי זה? תן להם לנוע. תן להם לנוע. גם כן שיהיה טוב קטן האחרים. ושיהיה צחר. כן, תודה טוב. מחיפה. אני לא שם ראיתי כל פעם רק שיחניזו. פלפל. 5. אין לנו הרבה שחקנים גבוהים, אבל הנמוכים שלנו פלפלים. נראה. מדוע, עוד נגוח קצת בהתקפות את זה. מדוע שחקן של ליגת העל? כן. Thank you.
שחקן כמו ברוכיאן, כמו שערק לא מכניס. שחקן כמו ברוכיאן, כמו שערק לא מכניס. Thank you.
נהתר לי באמצע. אבל כבר אסור. האצטדיון הזה מה דפוק פה, אין בו לוח תוצאות ולא כלום. כל האצטדיון הזה אין בו לוח תוצאות. ככה היינו רואים את השעה. אין של דקה, שתיים. כן, אבל אני אומר, לוח תוצאות אין בו, תביא, ככה את הגבת השעה. זה לא משנה, אתה רואה כמה דקות זמן. אתה תראה את הסתת זמן. מה זה לא? איפה אני אומר? יגידו כמה תוצאות זמן. אין פה שעה שיגיד. Yeah.